תראה, אני אגיד לך, יש מצבים שאפשר לעורר את המידות שהן לכאורה לא טובות, כעס, הקפדה, אבל במה רואים שזה עניין של צדיק? הוא עושה את זה לפי שלטון השכל על הלב. זאת אומרת, הוא יודע, פה צריך להקפיד. זה הכבוד. אם יש חיוב, התורה מחייבת אותנו להקפיד במקום מסוים, אז אני לא מקפיד בגלל שהמידות שלי תעוררו להקפיד. אני כן, אבל אני מדבר על הצדיקים. אבל הצדיק יתעורר להקפיד בגלל שהתורה אומרת לו להקפיד. אז הוא מקפיד. אתה מבין את ההבדל? אני מבין, אבל שם דבר, תלמיד חכם. תלמיד חכם שלא. מה זה תלמיד חכם? כל העניין של תלמיד חכם, זה כמו שבעל התניא אומר, שבטבעו השכל שולט על הלב, אחרת הוא לא תלמיד חכם. תלמיד חכם זה לא בגלל שהוא יודע הרבה, זה בגלל שהוא מתוך התורה, ומה שהוא עבד, הוא זכה להגיע לבחינה הזאת, שהלב שולט על המוח, זה ודאי שזה ככה. אחרת זה לא תלמיד חכם. תלמיד חכם לא נמדד לפי... מה? תלמיד חכם זה לא נמדד לפי הידע שיש לו. נכון, שיש עניין בידע, אבל זה לא לפי זה הוא נמדד, רק לפי כמה שהוא זיקח את עצמו. זה תלמיד חכם בלשון חזל. מה זה תלמיד חכם בלשון חזל? זה לא כמו שהיום אנחנו קוראים אחד לשני. ברוך השם שלא מקללים, אז זה טוב. אבל תלמיד חכם בלשון חזל זה מדרגה רוחנית מאוד גבוהה. זה טנה. טנה הוא המורה. ודאי שהם הגיעו לשלטון השכל הלב, זה ודאי. אז איך אני מקיים למעשה? נשמע בזיונו, אדם מקיים נשמע בזיונו בידום ושתוק, מבידך יתקום וליטור כנחש, נגיד התלמיד חכם. אנחנו? לא, אנחנו. איך התלמיד חכם? התלמיד חכם, הוא יקום ויתור כנחש, בגלל שהתורה אומרת לו שכך צריך להתנהג. לפעמים התורה דורשת מאיתנו אכזריות. לא תחיה כל נשמה. אל תשאל שום שאלה. הרי מה הייתה טעות של שאול? אמר לו, אל תשאיר. אמר, תודה רבה. הוא אמר לשמואל הנביא, חמלתי על הצון, על התא ועל הצון. הוא אמר לו, קלקול של העולם עשית. היה עת רצון להביא את הגאולה לעולם. היה אפשר להשמיד את המלאק לגמרי באותו זמן. הוא בא, אמר, אתה חושב שהמלאק נראים עם קרניים, עם שיניים בחוץ? הוא אומר, מה, יש פה צון, יש פה ילדים קטנים. מה אני ארוג את הצון ואת הילדים הקטנים? שאול אומר את זה. אמר לו, מה עשית? מה זה, זה הכל כישופים, הם יטעו אותך. אמר לו, אילו שאול היה הורג את כל המלאק במלחמה הזאת והיה עת רצון לזה, העולם כבר היה מגיע לתיקון שלו. אז זה, ראית פה שאפילו שלטון, פה הוא טעה, ממש, אבל הפוך, שהוא חמל יותר מדי. לכן, כל המידות שיש בלב האדם, כולם יכולים להיות לצד הקדושה. באיזה אופן? בבחינה הזאת שהלב שולט על המוח, שולט על הלב, ולא הלב מתעורר מצד המידות שלו. אנחנו, זה לא שייך לנו היום. זה מדוע? כי מכיסים אותנו, אנחנו לא כועסים לשם שמיים. אנחנו כועסים כי המידות שלנו מתעוררות. אבל מה שאמרת בבינה של תלמיד חכם, או עוד מקרים שאנחנו רואים, זה הנקודה. לפעמים יש מן אדם, למשל, שבטבעם הם רכים ועדינים. הם מצד מידת החסד. אצלהם הפוך, העבודה שלהם תהיה כן להקפיד במקום שצריך להקפיד. וכל זה בעצם בא ללמד אותך את היסוד הזה. המוח צריך להניג את הלב. והשם אמר לו כל שדוד המלך אמר. שמה דוד השיג. בדרך אגב, שמה באמת יש סוגיה בנקודה הזאת. למה? בסוף יומיו לדוד המלך. למה? מה הסוגיה? הנה, לכאורה. מה הבעיה? ישמע ביזיונו, ידום ואשתו. עד רבה. אז מה קשה פה? נוקם ונותר. אצל שמה זה יותר חריף מנוקם ונותר. למה? כי יש פה הלכה. יש פה הלכה. מה ההלכה? מורד במלכות. דוד המלך הוא מלך. הוא קילל אותו כללה נמרצת. הוא חייב מיטה על פי ההלכה, על פי התורה. באמת חזל שואלים את השאלה. מדוע דוד לא הרג אותו מיד? זה הרי יואב, אבישי בן צוריה היה איתו, במקרה הזה. אבל מה אבישי בן צוריה אמר לדוד המלך? אני לא יכול לדון אותו למיטה, רק תגיד לי מילה. הוא רצה היתר מדוד המלך שמותר לו על פי ההלכה, ואבישי בן צוריה הורג את
את שמי בן גרה ברגע אחד, הוא היה גיבור גדול, ברגע אחד באמת. הוא אמר לו, השם אמר לו כלל, אין לו פה חשבון שלם לדוד המלך. הוא אמר, יש פה הלכה להרוג את שמי בן גרה, כי הוא חייב מיטה. יש מצד שני תיקון שאני צריך לקבל, ואני יודע למה, ישמע בזיונו אדום ואשתו. איך אני אתנהג? דוד המלך בחר. אני עכשיו יעשה, יקיים ישמע בזיונו אדום ואשתו. אבל אני לא אדלג על ההלכה. אני אדאג ביתו ובזמנו לקיים את ההלכה. לכן הוא אמר לשלמה המלך, הוא ציווה עליו, עשה לו כחוכמתך. ושלמה המלך, אז שמי בן גרה שקילל לדוד, הוא היה רבו של שלמה המלך. שלמה המלך למד אצלו תורה. אז שלמה המלך לא רצה להרוג אותו. הוא הציע לו באמת דרך לא להרוג אותו. שלא יצא מירושלים. זה דבר פילי. הוא באמת חייב על פי ההלכה, הוא חייב מיטה שמי בן גרה. זאת אומרת, אדרבה, לתיקונו, אם יארגו אותו, הוא יגיע לתיקון שלו. זה לטובתו שיארגו אותו. אבל רואים מפה ששלמה השיג כזאת השגה. אם אדם לא יצא מירושלים, הוא ממתיק מעל עצמו גזרת מיטה. אז זה קרה מה שקרה. אבל באמת פה רואים דווקא את הנקודה הזאת, איך דוד המלך ידע לברור בין ישמע בזיונו אדום וישתוק לבין ההלכה. אתה רואה, יש לנו יותר רחמן ממשה רבנו? אם תיסח את הטעם, כל הזמן רק מתפלל על עם ישראל. תשים לב, במקום שהוא ראה שאין תיקון, זה אם לא עושים פה מיד תשובה, אין פה תיקון, מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? הוא אומר, לקורח ועדתו, מה הוא אומר לקורח ועדתו? הוא אומר לקורח ועדתו, אם תמותו כאחד בני האדם, הרי אני שקרן, אלא הקדוש ברוך הוא יברא לכם מיטה מיוחדת. רגע, מה הולך פה? איפה הרחמנות של משה? איפה הלב, הלב שלו שהוא כולו רק סליחה, לבקש סליחה על עם ישראל? פתאום, מה אתה רואה אותו? תשים לב איזה קשוח הוא, איזה נוקשות. אומר להם, אם אתם לא חוזרים עכשיו בתשובה, אני אומר לכם, אתם לא תמותו כאחד בני אדם. אני אבקש מהקדוש ברוך הוא, שיברא לכם מיטה מיוחדת. למה? כי משה רבנו ראה, שאם לא יהיה פה, מידה דין קשה, יהיה קלקול לכל עם ישראל בדבר הזה. לכן, הוא יודע, הדעת תורה האמיתית, זה להיות עכשיו נוקשה וקשה עד הסוף. מיד אתה רואה ששלמה המלך הוא כזה. לכן, כל העבודה של האדם בעולם הזה, זה שהשכל מנהיג את המידות, ולא המידות שבלב, תכונות מנהיגות את השכל. זה התיקון של האדם בעולם. זוהר הקדוש שואל שאלה. הזוהר אומר, אם אדם, לגבי עקדת יצחק, הוא אומר, לגבי עקדת יצחק, תמיד כל המפרשים וכל ההסתכלות, למי היה ניסיון פה? של מי היה ניסיון? של אברהם. של שניהם. לא, אני אומר, בדרך כלל, כולם אומרים, של מי היה ניסיון? של אברהם, של אברהם. שואל הזוהר הקדוש, מדוע באמת לא מתחשבים ולא מדברים על הניסיון של יצחק פה בכל הנושא הזה? הוא אומר ככה, הזוהר הקדוש. אומר, ליצחק זה בכלל לא ניסיון. למה? יצחק הוא גבורות, הוא אש. מידתו זה מסירות נפש. זה לא ניסיון בשבילו מסירות נפש. למי היה הניסיון הקשה פה, מצד המידות? לאברהם אבינו. מה? כי אברהם אבינו היה כולו חסד. לעשות מעשה הפך מידותיו. אומר, לכן, אומר הזוהר הקדוש שם, לכן בגלל שהוא עשה כזה מעשה של גבורות, שהוא שיאבד, הוא בעצם הכניע את כל תכונות ליבו, כל תכונות הנפש שלו, לציווי של הקדוש ברוך הוא, לכן זה הניסיון נקרא של אברהם, ושם הוא השיג את השלמות שלו. בזה שהוא בעצם שיתף את הגבורות עם החסדים. מכאן רואים שבאמת העבודה הכי גדולה של האדם בעולם, זה הבחינה הזאת. זה תמיד. איפה שהמידות שלך נוטות, אם המידות של האדם נוטות לצד הגבורות, להביא את זה לאמצע, למתק אותם. אם המידות שלך לצד החסדים, צריך לזה, הפוך, להכניס בזה גבורות. זה תמיד להגיע, זה נקרא לקו האמצע, זה שלטון השכל על הלב. תראה, זה נקודה יפה, זה בדיוק פרשת השבוע. שוטים ושוטים תהיה בכל שעריך, ואם לא תדע להבדיל בין נגע, בין דם לדם, בין נגע לנגע, כי יפלא ממך הדבר למשפט בין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע. כנראה שאתה לא יודע לברר את זה. ועלית למקום אשר יבחר השם אלוקיך, ושאלת את השופט, אשר יהיה, שים לב, ובאת אל הכהנים והלוויים,
ואל השופט אשר יהיה בימים ההם, ודרשת, ויגידו לך את דבר המשפט, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך, על פי התורה, אשר יורוך וכו', לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. וגם, רש"י אומר, אפילו יגיד לך על ימין שהוא שמאל, ועל שמאל שהוא ימין, תעשה את זה. מי? למי, פה, אדם אין לו בירור. מה זה בין דם לדם? הוא לא יודע איפה הדמים האחורים ואיפה הדמים הנקיים. הוא לא יודע מה זה נגע טהור, מה זה נגע טמא. הוא לא יודע איפה התאומה שלו נמצאת. זה מה שדיברנו היום. אז אתה בא וצריך לשאול. את מי שואלים? את מי לשאול? את השופט אשר... לכן התורה אומרת, מה זאת אומרת? מה, אני אלך לשאול מישהו שהיה בימים הקודמים? הוא לא פה. אז ברור שאני שואל. השופט, ואל השופט אשר יהיה בימים ההם ודרשת. מה זאת אומרת? צריך לדעת, בכל דור ודור יש לך שופט שאתה צריך לשאול אותו. גם אם הוא יגיד לך הפוך ממה שאתה יודע, לכן אתה... זה כל הפרשה הזאת, זה בא להגיד לנו את הדבר הזה, שצריך להתבטל לדבר, לנקודה הזאת. כי פה אני אגיד לך גם, אני אסביר קצת, זה באמת לא אותו מקרה. שרבנו אמר, לא להקשיב לי אפילו בדבר הזה, זה דובר באנשים בריאים בנפש. היה להם מיניות, היה להם תפקיד מסוים, לכאורה היו צריכים אותם. פה יותר הוא מדבר על נקודות, וזה מקרים שהם מצויים, אדם יש לו איזושהי נקודה נפשית, מבין? עכשיו זה בחינה נפשית לאדם. הנפש זה כבר עניין אחר לגמרי. מה? לא, אז הצדיקים יודעים להגיד שבמקרה הזה לא. והבן שהוא בבחינת אינו יודע לשאול, מה זה אינו יודע לשאול? היינו לעשות תשובה ולשאול כפרה מהשם יתברך על שאינם ידועים, שזה עיקר התשובה. רבנו אומר שעיקר התשובה, פה בתורה למד, עיקר התשובה זה שאדם זוכה לעשות תשובה על הדברים שלא ידועים לו. פה הוא אומר את זה בתורה למד. לכן בתורה ו' הוא אומר, עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום אשתו, כי זה הולך על הדברים שלא ידועים. וזה העיקר של התשובה. זה מה שרבנו אומר פה את הנקודה הזאת. עכשיו, באמת, בדור שלנו, יש הרבה בחינה של, דווקא של הדברים הלא ידועים. זה קצת קשור, אני צריך קצת לקצר בזה, אבל זה קצת קשור, אם אתם זוכרים שבוע שעבר דיברנו, תורה של אחרי הבריאה ולפני הבריאה, תורה א', תורה ב', לא הייתה, שיש שתי מדרגות כלליות, זה התורה מתחילה בב', זה התורה של אחרי הבריאה, ויש תורה של אנוכי השם אלוקיך, באלף. זה עכשיו מדייקים את זה מפרשת ראה, ראה אנוכי נותן לפניכם, אז סוד הראייה זה על התורה של הצילות, זה התורה יותר גבוהה. אז יש שתי מדרגות, יש שתי מדרגות בכלליות. יש הרבה מדרגות, בכללות יש שתי מדרגות. כל התורה של בראשית, שהתורה של אחרי הבריאה, זה למעשה שאדם עובד ומתקן במה שהוא יכול לעשות, במה שהוא תחת שליטתו ויכולתו. כל העניין של לעלות לתורה של הצילות, זה היותר גבוה, זה בעצם באותם מקומות שאדם לא יודע. וזה ישמע ביזיונו אדם ואשתו. ובאמת, לפני הגאולה, כמה שאנחנו יורדים, ויש אין סוף יצרה בעולם, עם כל זה, יש נקודה פנימית שיש לנו עבודה רוחנית מאוד גבוהה, בדור שלנו. והעבודה הרוחנית, שיש פה הרבה עבודה של ביטול. הרבה מאוד עבודה של ביטול בדור שלנו. תשים לב, לא ביטלו את העבודה של מסירות נפש, של עשייה. לא ביטלו את זה. אבל תשים לב כמה בחינות יש בדור שלנו, שבעצם זה לא עבודה של בחירה. כמה זה עבודה של ביטול. עבודה של ביטול זה, מה זה עבודה של ביטול? זה על להכיר, שרק הוא יכול לעשות. ואם אין את הדעת הזאת, ולא מהירים את הדבר הזה, אז רוב הדור יכול יהיה לצאת מדעתו, פשוט להגיד לקדוש ברוך הוא, להתראות. אין לנו מה לעשות פה. כי הם נמצאים במצבים שהם לא יכולים. זה יותר קשה מהם. זה שתי מדרגות. המדרגה של האצילות, זה בעצם, זה יקרא איו וחיו וגרמו אחד בו, זה רק הקדוש ברוך הוא, זה ביטול. והתורה של הבריאה, זה אנחנו עושים מסירות נפש. וכל מה יש את שתי העבודות האלה. למעשה, התשובה של, על הדברים הסמויים, ישמע בזיונו אדום וישתוק, זה הדרך להגיע לתורה של האצילות, זה כלומר, להגיע לנקודת הביטול. צריך לאדם ראש הרי הדברים כאלה בין, כאילו, הוא רגיל אלו לאחרת. כן, כן, כן.
דרך אגב, אתה יודע, גם בישיבות, בישיבות זה ידוע, שמגיע אלול, לפי הדרך של המוסר, בעלי המוסר, מגיע אלול, הם יחסים לדיכאון. רק מגיע יום כיפורים, אומרים, ברוך שפטרנו. אבל זה לא נכון. בדורות הקודמים הם היו עושים את כל זה בשמחה. בדור הזה הם לא, קשה מאוד לעשות את העבודה הזאת בשמחה. זה מאוד נדיר. למה? כי זה באמת לא העבודה שלנו. זה חלק מהעבודה שלנו, כן. אבל חייבים לדעת את כל הנקודה של הביטול. זה מאוד חשוב הנקודה הזאת. היום כמעט אתה... אני דיברתי עם יהודי שהוא בפשטות אחד מהצדיקים של ירושלים. ואני מכיר אותו טוב. יהודי ממש מורה מעם. ואני כלפיו מרגיש רגשות של כבוד, אני מכבד אותו מאוד, כי הוא באמת, הוא באמת צדיק גדול. זה משפחה של צדיקים, דורות. לפני כמה חדשים הוא בא ודיבר איתי. הוא אומר, אני רוצה לדבר איתך. אני ממש הרגשתי לא נעים. הוא סיפר לי שהוא בחרדות. יש לו חרדות. הוא אמר לי, אבל הוא אמר לי, תביא, זה מצב קשה, זה לא מצב קל, ממש בחרדות. שאלתי אותו, על מה ולמה, מה קרה? הוא אומר לי, אני בחרדות מגודל עמידת הדין שאני הולך לקבל. אתה יודע, זה יהודי שלא פותח את העיניים ברחוב. לא פותח, אבל הולך עם העיניים. מאוד מאוד צדיק, מאוד מאוד צדיק. תלמיד חכם מופלג בכל הפרדס. כי אתה מפחד. כאילו, אתה, איך אתה, ממה יש לך לפחד? אני ממש ככה הרגשתי לשאול אותו. אבל הוא אמר לי, אני ממש בחרדות. אז התחלנו לדבר, לברר את זה, מאיפה זה הגיע לו. כל הנקודה שזה הגיע אליו, כי הוא הלך רק בדרך של הכל תלוי בי, העשייה, ואם הכל תלוי בך, אתה לא יכול להיות מושלם אף פעם. אף אחד לא יכול להיות מושלם. הוא ממש לא ידע את כל הנקודה הזאת של הביטול. אמרתי לו, זה, אתה חייב ללכת להיות בעל תשובה, זה, אתה חייב לחזור בתשובה, אין ברירה. אם אדם לא מתעצל בעבודת הבחירה, לא מתעצל, רק מה, הוא רואה שמשמיים מנהיגים אותו בחלק, כל אחד יש לו את האחוזים שלו, ששם זה עניין אחר. פשוט הוא מרגיש חוסר עונים. זה לא שלדע, כמו עוד הרב, אין לכם, אתה צודק. פה צריך את התפילה ואת ההתבודדות, ולבקש מהשם, השם תראה לי את האמת, שאני לא אתאה. זה נכון, זה נכון. תמיד צריך לברר את נקודת האמת בדברים האלה. אבל בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו, עוזרים משמיים, לאט לאט עוזרים אדם משמיים. אבל אי אפשר ללכת בדור שלנו בלי הרבה הנקודה של הביטול, ושל ההכנעה, לדעת שאני לא יכול. אי אפשר ללכת בדור שלנו. אנשים פשוט יצאו מדעתם. או שלא, או שיהיו יותר חכמים, לא יצאו מדעתם, יגידו לתורה שלום, נתראה בגלגול הבא, וילכו לחפש את עצמם במקומות אחרים. כי אחרת הם ישתגעו. הוא יודע את האמת. הוא יודע, יש אמת. ואדם ייתן את הדין על האמת הזאת, אם הוא לא יתנהג בסדר. והנה, אני לא מתנהג בסדר. לא שאני לא רוצה, אני לא מצליח. מה יקרה לבן אדם אם הוא לא יודע את כל הנקודה הזאת, של ההכנעה ושל הביטול? מה יקרה לו? מה? כן, הוא יגיע לייאוש ולעצבות לחרדות, כמו שאותו יהודי סיפר לי. אתה יודע, אני לא רשאי לספר, אבל זה אחד מהצדיקים של ירושלים, זה לא אדם פשוט. מורם מעם מאוד. הוא לא ידע את הנקודה הזאת, אז הוא ממש הגיע למצב של חרדות. אנחנו לוקחים את החוסר אונים שלנו, ואנחנו לא נפרדים מהקדוש ברוך הוא. הפוך, אנחנו מתחברים איתו. זה התיקון של העולם. עכשיו, הוא מרוב הקדושה שהוא גדל בה, הכל שם זה צדיקים מאוד גדולים. הם היו כאלה צדיקים שהם לא ידעו את זה. אני אומר לך, אתה יודע מה רציתי להגיד לו באותו רגע? תשמע, בוא איתי לחולון, או לתל אביב, בוא תשאר קצת עם החבר'ה, תתחיל להקשיב, תשמע מה שאומר עליהם. האמת הוא שהוא רוצה, היה מוכן לעשות את זה. תראה איזה צדיק הוא, שיש לו כזאת ענווה. תשמע, אני אומר לכם, זה לא בן אדם פשוט. זה מישהו ששומעים אותו, הצדיקים הכי גדולים מאוד ואלפים אנשים, והוא מנהיג, הוא ראש כולל, יש עוד הרבה דברים, ויש לו כזאת ענווה שהוא מוכן לבוא איתי. אבל מהצד הטוב שבו, מהמקום הטוב שבא, הוא לא ידע את כל הדברים האלה. ממש לא יודעים את הדברים האלה. מה שאתה יודע, אצל בעל תשובה זה פשוט הדבר הזה, הם לא יודעים את זה. זה היה ברור לי שהוא נולד למשפחה, הוא גדל לתוך זה והוא לא בעל תשובה. בעל תשובה זה בדיוק, הוא חייב את זה בשביל בכלל לצאת מהמקום שהוא נמצא בו. אם לא, הוא לא יכול לצאת מהחושך הזה, אי אפשר לצאת מזה. אם אתה לא מבטל את עצמך לגמרי, הוא מבין שאתה כלום שום דבר. הבעל תשובה חייב את זה, כי אחרת, כמו שאתה אומר, הוא לא זה.
אני זוכר, לפני שנים... אתה פתא לתל אביב, תראה לך... כן, אני צריך להביא אותו, תדע לך. עם הענבה שלו הוא יבוא. הוא יבוא והוא ישמע, הוא ישמע את זה. אולי באמת אני צריך להגיד לו את זה, שיבוא לחולון או לבית צדק, חייב להביא אותו. איזה שאלה. זה מאוד מעניין, אני חייב להגיד לך משהו. אני לא, אין לי רשות להגיד את זה. אבל הם אנשים, זה משפחה, הם כל כך מיוחדים, אני רק... מישהו קרוב מאוד מאוד אליו, אחד האדמו"רים הכי גדולים בארץ. באמת אחד הצדיקים הכי גדולים בארץ. וזה מאוד מעניין שכמה שהם קדושים, אני, כל פעם אני מתפעל מהענבה שלהם. הם יכולים לדבר עם הבן אדם הכי פשוט ולקבל ממנו. והם היו, הם היו שם בסטעורים שלו וזה, היו שם במקום מאוד חריף. זה מאוד מעניין, זה סיפור שאיך הסבא שלו, שהוא אחד מגדולי ירושלים היה, אחד מהצדיקים, קראו לו. לסבא שלו קראו בשם שלו הצדיק, ככה באמת הכרתי את הסבא שלו, זכיתי להכיר אותו, היה ממש משהו מאוד מיוחד, והוא התחיל לפקוע את החומה הזאת, הוא התחיל, הסבא שלו פעם אמר, היה איזו שיחה, הוא לא אמר לי את זה אישית, היו כמה שאמר זה, וזה היה לפני 30 שנה, תבין, הם מהחרדים שבחרדים, הוא אמר לפני 30 שנה הסבא שלו אמר, אתם תראו, עוד יבוא יום, ואתם תראו איך אלה שמסתובבים ג'ינסים ברחוב יפו בירושלים. יפו ירושלים זה דיזינגוף של תל אביב. עוד מה אתם יהיו הצדיקים הכי גדולים של הדור, והכל הכל יתהפך. שתבין, זה מי אמר את זה? זה מישהו שהוא מלב החרדים של ירושלים, העדה החרדית, מהלב שלהם. וזה מעניין שהוא ממש בקע. ממש זה היה, אני חושב, אולי הוא הראשון אפילו שעשה את הפקיעה הזאת. הרב, אני שמעתי את הרב כבר הרבה פעמים אומר את זה. הוא אומר, למה אלה שנולדו במאה שערים לא נולדו בתל אביב? הרב אמר את זה כבר הרבה פעמים. הוא אומר, אין להם נשמות כאלה גבוהות שיכולים לסבול את תל אביב. יכולים לעבור את תל אביב. יש חיצוניות ופנימיות. מה שהתחלנו בהתחלה, התגליה והתקסיה. בחיצוניות, ודאי שאנחנו בירידה מאוד גדולה. אין ספק. זה ירידת הדורות, אנחנו בעקביים, ירדנו לעקביים. אז בחיצוניות, ודאי שהדורות הקודמים היו הרבה הרבה יותר צדיקים וגדולים מאיתנו. אין בזה שום ספק. אבל עם כל זה, נובע בכמה ספרים, שבפנימיות, באמת בדור הזה יש תארה וזיכוך שלא היה בדורות הקודמים. זאת אומרת, יש נקודה פנימית שאפילו לדורות הקודמים לא היה את זה. בסוד העקביים. יש מאמר של הרב מורגנשטרן על זה, מאוד מעניין. רבי צדוק כותב את זה. בספר צדקת הצדיק, מכירים את זה של רבי צדוק, באות נון ב', שם תראה מה שהוא כותב שם. הוא אומר, ואין ספק, ככה הוא אומר שם, ואין ספק שהדור האחרון של העקבת הדמשיכה, שיבוא את כל העקבת הדמשיכה, ככה הוא אומר בלשון הזאת, ודאי שהוא גבוה מכל הדורות כולם. זה ממש עולם הפוך ראיתי, את הבחינה הזאת. עכשיו, תראה. בחיצוניות באמת כבר לא נשאר לנו הרבה עבודה, כי החלישו את כוח עשית רעך. אבל מצד שני, בחיצוניות נכון, אנחנו חלשים, ויש לנו רק עבודה קלה, בחיצוניות. אבל באמת בפנימיות יש פה איזו נקודה של זיכוך גדול מאוד. מה? עבודה יותר קשה מה שאנחנו אומרים היום. שוב פעם, איך אתה מסתכל? חיצוניות ופנימיות. בפנימיות כן. יש בחינה יותר קשה, בפנימיות. יש בחינה יותר קשה. בחיצוניות? כן, אבל הכוונה שאנחנו נחלשנו. ביכולת של העשייה שלנו אנחנו נחלשנו. זה הכוונה. אנחנו לא יכולים לעשות העבודות שהם עשו. אבל בפנימיות יש נקודה שיש לנו ואין להם. זה תדע, זה תמיד ככה בזה. מי אמר את זה? רבי צדוק אמר? מה? רבי צדוק הכהן, כן. רבי שמעון ברוך הוא אמר, אוי למי שיגיע לדור הזה, ואשרי מי שיגיע לדור הזה. שיזכה לעבור את זה בשלום. שיזכה לעבור את זה בשלום. נכון, נכון, נכון. תראה, אני אגיד לך משהו. צריך לעשות הכל כדי לא לעשן. כל מה שאדם יכול לעשות, שיעשה שלו כדי לא לעשן. אם הוא אנוס, אז אוקיי, אז יש דרך של אונס. איך לצמצם, להגביל את זה. כי זה ודאי שזה לא... לא, לא כדאי. לא כדאי. ודאי. האדם מרוויח מזה שהוא לא עושה. מה? תראה, אם אתה תחפש גדר הלכתי מוחלט,
ספק אם תמצא על זה גדר הלכתי מוחלט. בפשטות זה, למרות שיש זה, אם אני לא יותר, משה פיינשטיין כתב, אז אני לא, יש לי איזה ידיד, אנחנו לומדים במוצאי שבת, אז הוא, יש לו תוכניות בתשדיר החדש. כן, זה תחנות רדיו החדשות. יש לו תוכניות, זה קוראים שאלות לרב. אז שאלו אותו לפני חודש, שאלו אותו את על העניין של האישון, הקנאביס. אז הוא כותב שם, בגדר הלכתי זה לא מוחלט שאפשר להגיד אסור. זה לא מוחלט. אבל גדר של המציאות של אדם, ודאי שאדם עדיף שלו. אין ספק, צריך הרבה סייעתא דשמיא, זה הרגל לא פשוט. אבל אדם צריך לעשות כל מה שביכולתו לצמצם את זה. הסיבה היא כי יש באדם, יש הרבה כוחות עשייה ויצירה. והאישון הוא מדכא את זה. לא בצורה מוחלטת, אבל הוא מפחית את כוחות היכולת של האדם. אבל לפעמים זה רפואה, אני יודע שלפעמים זה רפואה. מה? אני אמרתי שבכלל כל הנושא של הגרס, זה נקרא הסבים, זה טעות, זה הכל שלא למדו נכון ליקוטי מוהר"ן. בין העשבים, לא לעשן את העשבים. בין אמר ללכת לשיר בין העשבים, לא אמר לעשן את העשבים. עכשיו לא הבינו בדיוק את הלשון. זה באמת התבודדות, בקשה לשם, הרבה הרבה דיבור עם השם. הנפש לא רגועה. או שהיא לא רגועה, או שהיא צריכה חוויה כלשהי, חיות. וההשתדלות שלנו, השאיפה שלנו להשיג את זה, בדרך של התורה, של התפילה, של ההתבודדות. זה כל המהלך שלנו. באמת צריך תחליף לזה. חייבים תחליף לדבר הזה. וככל שנכנסים יותר בעניין של ההתבודדות, אחר כך שזוכרים גם שיפתח בתורה, זה מחליף את הכל. אבל עם כל זה, העיקר זה לא משנה. בסופו של דבר, העיקר זה לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא, מה שאמרנו, זה הנקוד, זה ממש, הכל עומד על הדבר הזה. נפלנה ביד השם. הנפילות שלנו גם זה לידיים של השם.